את מי פרעה משלח ממצרים בפרשת בשלח? אנחנו רואים שהתורה מדברת על קבוצות שונות שיוצאות ממצרים. שלוש מהן נקראות העם, ושתיים מהן נקראות בני ישראל. וכנראה שהדבר מציין דרגות שונות של הזהות הישראלית, כנגד חמש דרגות שיש בנשמת האדם, לפי המסורת התלמודית, שהם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. השלוש קבוצות הראשונות הנקראות בשם העם, יוצאות ממצרים אמנם, אבל מתוך מוטיבציה שאיננה כל כך גבוהה. הראשונה, והיא בשלח פרעה את העם. מדובר על אלה שצריך לגרש אותם, אם לא, הם לא יוצאים. וכמו שמצאנו גם הרבה פעמים, שיהודים לפעמים חיכו עד הלחץ של האנטישמיות כדי לצאת מגלותם. לאחר מכן, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. מדובר באלה שאומנם רוצים לצאת ממצרים, אבל אם יהיו קשיים בדרך, מלחמות, אז הם יחזרו אחורה. והקבוצה השלישית, זה אלה שעליהם נאמר, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר, ים סוף. כלומר, יש חלק מן העם שמוכן לצאת ממצרים, אבל הוא מציב תנאים, שזה יהיה גם רוחני, שאנחנו נקבל את התורה בדרך. אם לא מקבלים את התורה בדרך, אם העלייה לארץ איננה מלווה בעלייה דתית, אנחנו גם כן לא באים. אז זה שלושת הקבוצות הנקראות בשם העם, שהזוהר מזהה אותם בכינוי ערב רב. לעומת זה, יש לנו שתי קבוצות שהכתוב מציין אותם בתור בני ישראל. האחת, עליה נאמר, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. הם יוצאים עם נשק, עם מוכנות להילחם, מוכנות לכבוש. על זה נאמר, בני ישראל, הם באים לממש את הייעוד הלאומי של יציאת מצרים, שהוא קיום ההבטחה האלוהית אל האבות לתת להם ולאו לזרעם את ארץ כנען. הקבוצה החמישית, עוד יותר מפתיעה, עליה נאמר, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, כלומר בלי שום פחד, הם יודעים, הם מאמינים בייעוד ההיסטורי שלהם, ולכן הם מוכנים לצאת בלא כל תנאים ובלא כל הכנה, והם באים יחד עם משה. יוצא לפי זה שהמוטיבציה לצאת מן הגלות ולהגיע לארץ ישראל יכולה להיות שונה. יש מי שהמוטיבציה שלו היא א', יש מי שהמוטיבציה שלו היא ב', אבל מה שחשוב זה שיוצאים. יבוא אדם ויאמר, זה חשוב לצאת ממצרים, אבל עוד לא הגיע הזמן, אני עוד לא מוכן. יש זמנים של הכרעה היסטורית. יש זמנים בהיסטוריה שכבר לא שואלים אותך אם אתה מוכן או לא, אלא שואלים אותך האם אתה בא או לא בא. ברוך השם, עם ישראל יצא ממצרים, ואלה שלא יצאו, יצאו מן ההיסטוריה.